הבעיה הכי נפוצה לרוב הגברים שרוצים לייצר זוגיות והם לא מצליחים, זה בגלל שהם לא מספיק מצליחים לפתח את היצירתיות כדי להפוך את השיחה למעניינת, לזורמת, לסוחפת, כדי שאותה בחורה תרצה באמת להתקדם איתכם לקשר רציני, לדייט, לנשיקה וכל דבר כזה או אחר. אז היום בסרטון אנחנו הולכים לדבר על איך לפתח את היצירתיות, שזאת שוב אחת הבעיות הכי נפוצות שאני נתקלת בהם עם מתאמנים שמגיעים אלינו במטרה לייצר מערכת יחסים, אבל בסוף הם לא מצליחים כי השיחות שמנהלים הן שיחות מאוד משעממות, שיחות מאוד מאוד זורמות, ואז הם גם לא מבינים למה אותם אנשים בעצם לא רוצות להמשיך איתם. מעבר לזה, הם לא רוצות להחליף איתם טלפון, או לא רוצות להתכתב איתם, או לא עונות להם, אז זה קורה בגלל זה, בגלל שהשיחה שלך היא לא מספיק מעניינת. כדי להפוך את השיחה להיות יותר מעניינת, אנחנו הולכים ללמוד היום 5 כלים פרקטיים שיכולים לעזור לכם לפתח את היצירתיות. אם אתם עוד לא מכירים אותי, קוראים לי ילנה בורטניק, אני המייסדת של המרכז להעצמה חברתית. זה מרכז שהוקם במטרה לעזור לאנשים באמצעות טיפול רגשי בשיטת ה-NLP, לפתח ביטחון עצמי, קשרים חברתיים, לייצר זוגיות, מערכת יחסים, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים היום עם המתאמנים שמגיעים אלינו. אם הייתם רוצים להירשם לשיחת ייעוץ ללא עלות עם אחת מהצוות המקצועי, תירשמו למטה בתיאור של הסרטון על הלינק הראשון, תשאירו בו את הפרטים ואנחנו נדבר. אחת הסיבות שבגללה אנחנו רוצים ללמוד לפתח את היצירתיות, זה בגלל שיצירתיות זה משהו שהוא מאוד מאוד מושך. זה משהו שהוא לא רגיל, זה משהו שהוא ממש יציאה מחוץ לקופסה. זה משהו שאנחנו לא חשבנו עליו, זה משהו שהוא בדרך כלל מאוד חדש, מאוד יזמי, משהו שהוא לא מאוד מוכר, ובגלל זה יצירתיות זה משהו שמאוד מאוד מושך. לכן אם אתם תלמדו איך לפתח את היצירתיות, אתם תהפכו להיות אוטומטית בני אדם יותר מושכים. אז הטיפ הראשון שאנחנו רוצים ליישם, אם אנחנו רוצים לפתח את היצירתיות, זה קודם כל לעבוד על היצירתיות הפיזית שלנו, בדברים הפיזיים, ורק אז זה יעזור לנו לפתח את היצירתיות ברמה השיחתית, ברמה המנטלית. למה אני מתכוונת שאני אומרת יצירתיות ברמה הפיזית? דמיינו לעצמכם שאתם נמצאים בבית ויש לכם שולחן מתנדנד שרגל אחת שלו הפכה להיות קצרה יותר בגלל ששיחקתם איתו והוא נפל ונשברה שם איזושהי חתיכה, ועכשיו השולחן הזה מתנדנד. מה אתם תעשו? רוב הסיכויים שאתם תשימו איזושהי פיסת נייר קטנה מתחת לאחת הרגליות ואז אתם תצליחו לייצב את השולחן. אבל מה אם יש עוד רגלית אחת שהיא בגובה אחר שהיא גם קצרה והיא גם לא בדיוק מצליחה לייצב את השולחן? מה תעשו אז? פה אתם רוצים כבר להתחיל לייצר ולהשתמש ביצירתיות. יצירתיות זה היכולת שלכם למצוא פתרונות חדשים לבעיות שהן אולי חדשות או אולי כבר קיימות. אם אני מצליחה לפתח את החשיבה, לעזור לעצמי להיות יצירתית לא רק בדיבור אלא גם בחיים הפיזיים, זאת אומרת לפתור כל מיני בעיות ותקלות שיש בבית, לראות מה שבור או מה לא הצלחתי לתקן ולשבור את הראש ולחשוב איך אני מצליחה לצאת מזה בדרך אחרת, בדרך שהיא לא שגרתית. אם אני מצליחה לעשות את זה, אז בטוח שאני גם מצליחה לעשות את זה גם בשיחה, כי בעצם יצירתיות היא יושבת על אותו החלק במוח שאחראי על לחשוב על איך אני פותרת דברים שמחוץ לקופסה. תתחילו בבית ואז תצאו לשטח, תצאו לרחוב, תתחילו עם בנות, תתכתבו עם בנות, תפתחו את המערכת יחסים שאתם רוצים, גם אז אתם תצליחו למצוא את הפתרון הפשוט לבעיה שהיא מורכבת. הטיפ השני שהולך לעזור לכם לפתח את היצירתיות זה קודם כל לתרגל את זה על חברים, קרובים ומשפחה. אתם רוצים בעצם שהם יתייעצו איתכם לגבי בעיות שיש להם. גם פה אנחנו רוצים לפתח את היצירתיות שלנו ברמה המנטלית. אז אני רוצה לשמוע סיפורים של אנשים אחרים, לא שלי, סיפורים ובעיות שהם מתמודדים איתם. אני רוצה לשמוע את הבעיה ואני רוצה לחשוב על פתרון. איך אותו הבן אדם יכול לצאת מהמצב הזה? אני רוצה לייעץ לבן אדם איך לצאת מהמצב הזה ולראות מה קורה אז. בעצם, ברגע שאני רואה שהיצירתיות שלי עובדת על אנשים אחרים, אז בטוח שזה גם יעבוד עליי. בשביל זה אני רוצה להתנסות, לדבר, להקשיב ולתת הרבה הרבה עצות ולראות האם העצות שאני נותנת הן באמת עובדות. וזה יעזור לי לפתח יצירתיות. הטיפ השלישי שיעזור לי לפתח יצירתיות זה להיות בקבלה ובסבבה עם להביך את עצמנו. להיות בשלום עם פדיחה, להיות בשלום עם טעויות. המון פעמים מתאמנים מספרים לי שכשהם מפתחים שיחה עם בחורה, שהם הכירו דרך חברים או דרך מעגל חברתי, הם מאוד מאוד מתרגשים, הם מאוד מאוד מפחדים, כי ככל הנראה זאת הבחורה היחידה שדיברה איתם בכמה ימים או שבועות או חודשים האחרונים, אז הם בעצם מפחדים להרוס את זה. בגלל שהם מפחדים להרוס את זה, הם מפחדים לעשות טעויות.
אפשרויות. הם מפחדים לנסות. אם אני לא מנסה, ואם אני לא מנסה להיות יצירתית ולפתח נושאי שיחה ולחשוב על מה לדבר, אם אני מפחדת לנסות, אין מצב שאני אצליח. אני חייבת לוודא שאני בטוב ובשלום קודם כל עם עצמי. אני חייבת לוודא שהביטחון העצמי שלי מספיק גבוה ושלא יקרה כלום אם אני אאבד את הבחורה הזאת, יהיו עוד הרבה נשים אחרות, יש שפע של נשים, יש שפע של הצלחות. אני לא חייבת להתמקד אך ורק בסיטואציה הזאת, כי זה מה שבאמת מלחיץ אותי. לדוגמה, אני הכרתי מתאמן שהגיע אלינו לפגישת היכרות ושסיפר לי שהוא רוצה ספציפית להצליח עם אך ורק בחורה אחת, שהוא רודף אחריה כבר שנה וחצי, הבחורה או חסמה אותו, או לא דיברה איתו, או ש... מחברה שכסיכה ביניהם, היה איזשהו משהו, והוא עדיין ממשיך לרדוף אחרי אותה הבחורה. עכשיו, למה הוא עושה את זה? למה הוא כל כך נואש או נזקק, הוא חייב להיות בדפוס תקשורת הזה, שבעצם גורם לו לחשוב שהיא כאילו הבחורה היחידה בעולם? זה בגלל שהוא מפחד, הוא מפחד לראות מה יקרה אם הוא יעזוב אותה. הוא מפחד לראות מה יקרה אם היא לא תהיה איתו, אם הוא יצטרך להיות עם מישהי אחרת. ובדיוק אותו הדבר קורה לנו ביצירתיות. ברגע שאנחנו מפחדים לאבד, אנחנו מפחדים לאבד את השיחה, אז אנחנו לא מספיק אמיצים כדי לנסות. הפחד הזה הוא משתק אותנו והוא גורם לנו לא לרצות לקחת את הצעד הזה. אז מה שאני אומרת זה שזה בסדר לטעות, זה בסדר לנסות. כי מתוך הטעות ומתוך הכישלון הזה אנחנו מקבלים משוב לצמיחה. אנחנו מקבלים פידבק על מה עשינו לא בסדר, מה עשינו בסדר, ואנחנו לומדים מזה. אבל אנחנו לעולם לא נצליח באמת ללמוד מזה אם אנחנו לא ניתן את ה-100% שלנו ובאמת נלך על כל הקופה וככה נדרדר את עצמנו בכל המדרגות, נעשה את הפדיחה, כי רק אז אנחנו נלמד מזה. יותר מזה, אנחנו אפילו יכולים לשאול את הבן אדם מה פחות עבד לך, מה פחות התחבר לך, למה בעצם לא המשכנו את השיחה, או למה זה פחות עבד, או מה בתקשורת שלי פחות הצליח. ואז אתם יכולים לקבל הרבה פידבקים על ההתנהגות שלכם, בין אם זה בשפת גוף, בפנים, בהבעות, בכל הדברים הקטנים, ואז אתם יכולים כמובן ללמוד מזה. אבל כל היופי והטוב הזה לא יקרה אם אתם לא תאפשרו לעצמכם לטעות. בשביל לטעות אנחנו צריכים ביטחון עצמי מאוד חזק. בשביל לפתח ביטחון עצמי מאוד חזק אנחנו חייבים הוכחות במציאות שאנחנו אנשים שווים, חזקים, עוצמתיים. אבל לא לכולם יש את ההוכחות האלה. וזה גורם לנו להרגיש ערך עצמי מאוד מאוד נמוך. אם הייתם רוצים לפתח את הצד הזה בכם של הביטחון העצמי, אתם יכולים להירשם לאחד מתהליכי העצמה והחיזוק שלנו במרכז להעצמה חברתית, ואנחנו נראה איך אנחנו יכולים לעזור לכם לפתח ולחזק את הביטחון העצמי ואת הערך העצמי לגמרי לגמרי בתהליך אישי. בשביל לעשות את זה, תירשמו לשיחת ייעוץ ראשונית כדי לראות מה הבעיה, לראות מה הפתרון ולראות איך אנחנו יכולים לעזור לכם אחד על אחד. הלינק לשיחה נמצא למטה בתיאור של הסרטון, תירשמו ואנחנו נדבר. טיפ מספר 4 שיעזור לכם לפתח יצירתיות זה קודם כל להתחיל בלפתח small talks עם אנשים שאתם פוגשים באלן אלן בשטח ברחוב. לדוגמה, אתם עומדים בתור עם הקופאית ויש לכם מישהו אחד לפניכם שהיא מעבירה ככה את המוצרים שלו, ואתם עומדים בשתיקה ואין לכם למה לדבר, וגם בואו, אין סיבה גם שבאמת תפתחו שיחה עם קופאית או עם הבן אדם שלפניכם, אבל אתם כן יכולים לזרוק איזושהי מילה. ותתחילו בקטן, תתחילו באיזושהי מילה קטנה כמו וואו, חם היום, או וואו, יום עמוס, או וואו, וואו, מעניין המכונה הזאת, מה, איך זה עובד? ממש אני יכולה לפתח משפט, מילה, משהו קטן, יש מאין, יש מכלום. בעצם אני מפתחת small talk, איזושהי שיחה באלן אלן, שיחה שהמטרה שלה זה בעצם להעביר את הזמן, להעביר את השיעמום. זה ממש גם נקרא שיחת מעלית, בן אדם נכנס למעלית, ואתם רואים אותו, מה אתם מזהים לגביו? מה אתם יכולים להעיר על מה שאתם רואים אצלו, באופן שהוא חיובי כמובן, ולפתח סביב זה נושא שיחה. אם הוא נושא תיק גדול עם מסמכים, זה אפשר להגיד, וואו, אתה נראה ממש עורך דין, נכון? זה נראה כאילו, וואו, פגישות, תיק כזה, אני לא סוחבת סתם ככה, אם אין לי הרבה מסמכים חשובים, אה? אז אני בעצם סתם זורקת איזשהו משהו במטרה להעביר את הזמן, להעביר את הכמה שניות, ומתוך הכמה שניות הקטנות האלה, אני יכולה לפתח שיחה זורמת, שיחה שהיא יותר ארוכה, ובעצם לקחת את זה לעוד מקומות, כמו לדבר עם נשים, כמו לדבר עם חברים, כמו לדבר עם משפחה. אני בעצם מתרגלת את זה על אנשים שאין לי בעיה לאבד, אנשים שאין לי בעיה להתפדח מולם, כי אני לא מכירה את הבן אדם הזה, לא אכפת לי מה הוא יחשוב עליי, הוא כנראה ילך, הוא יצא מהמעלית, ואני לא אראה אותו יותר לעולם. ובדיוק בגלל זה אני רוצה להתאמן ולתרגל על אנשים זרים, ולהגיד להם סתם, היי, מה נשמע? מזג אוויר טוב, יום טוב, ערב טוב, שבת שלום, צום קל, חג שמח, בדברים הכי קטנים, ואז להגיד, וואו, המחיר של המסטיקים נורא התייקר. אגב, זה סיפור אמיתי. נכנסתי לסופר ואמרתי, וואו, מסטיקים עכשיו 13 שקל, מה קרה שמנטוס התחיל לעשות מסטיקים 13 שקל? ואז מישהו הגיב לי על זה ואמר,
כן, גם המטרנה התייקרה. ואז צחקנו, כן, מטרנה, עוד אין לי תינוק, כן, אבל אני בטוחה שמטרנה זה מאוד יקר. אז בדרך כזאת זרקתי איזשהו משהו לאוויר, זרקתי את זה מספיק בכל רם, קיבלתי פידבק וניהלנו סתם שיחה, סתם ככה בין לבין כדי להעביר את הזמן. זה היה מצחיק, זה היה נחמד, אבל זה איזשהו כלי שאני יכולה להשתמש בו כדי לתרגל על עוד אנשים, על עוד אנשים שאני רוצה לדבר איתם, וזה יכול באמת לעזור לי לפתח את היצירתיות. טיפ מספר 5 שהולך לעזור לכם לפתח את היצירתיות זה בעצם לדמיין ולענות על שאלות יצירתיות, שאלות מוזרות, שאלות שכנראה לא הייתם שואלים את עצמכם, ולענות על זה עם עצמכם אחד על אחד, ככה להוציא דף ועט וממש לענות ולתת מענה על השאלות האלה. אני יכולה להגיד שהשאלות האלה ממש זה בדיוק אותם השאלות שאני שלחתי למתאמן שהיה לו קושי בלפתח יצירתיות, הוא היה מאוד מאוד לוגי, מאוד מאוד מכני, והיה לו קשה ככה לפתוח את הראש, ומתוך אותם השאלות שהוא ישב עם עצמו וממש ענה עליהם בקפידה, הוא הצליח לפתוח את הראש ולחשוב מחוץ לקופסה. ומאז אותם השאלות שאני שאלתי אותו, הוא הצליח לפתח שיחות עם נשים, שיחות שהן יותר זורמות, שיחות עם חברים, בתוך מעגלים חברתיים, הוא הצליח הרבה יותר להיפתח, והכל התחיל בעצם מאותם השאלות. אז אני הולכת להשאיר לכם את השאלות האלה בתגובה של הסרטון הזה, אז תיכנסו לתגובות ותוכלו לראות את הרשימה של השאלות שאני אשלח לכם. הוספתי מאז אותו התרגיל עם המתאמן עוד כמה שאלות קצרות, אז תשבו עם עצמכם, קחו עם עצמכם דף ועט. עכשיו, השאלות האלה, אני אומרת מראש, הם כנראה יראו לכם מוזרות, שאלות שלא כל כך ברור למה לענות עליהם או למה לדבר עליהם. פשוט תישארו איתי, תעשו את השאלות עד הסוף, ומה שאתם תרגישו כשאתם תסיימו את המענה על השאלות, במידה ואתם באמת תצליחו, וזה לא יהיה לכם יותר מדי מאתגר, אתם תרגישו תחושת הצלחה. אתם תרגישו שהחלק היצירתי הזה במוח הולך ומתפתח, והולך וגדל, וזה בדיוק מה שאנחנו רוצים לעשות. אגב, אתם יכולים אפילו לתת מענה לשאלות האלה ממש בתגובה, ממש לעשות שרשור של התגובות, וככה אנחנו נראה עוד ועוד אנשים שבעצם מגיבים על השאלות המצחיקות האלה, ואפשר לראות גם תשובות של אנשים אחרים. זה לא שאלות שהן אישיות או אינטימיות, זה שאלות די מצחיקות, די כלילות, אז תלכו לתגובה עכשיו ותראו את מה שאני השארתי ותגיבו לזה גם כמובן בהמשך. זה היה הסרטון על איך לפתח יצירתיות. יש לנו בעצם פה 5 טיפים שיעזרו לכם לפתח את היצירתיות. אם אהבתם את הסרטון, תלחצו על כפתור הלייק. אם אהבתם את הערוץ, תירשמו לערוץ. ואם הייתם רוצים לעקוב אחרי תכנים שיוצאים באופן קבוע, תוודאו שאתם לוחצים על כפתור הפעמון, מדליקים את ההתראה, וכל פעם יקפוץ לכם התראות על זה שאני מוציאה סרטון חדש. מעבר לזה, אם הייתם רוצים להצטרף לאחד מתהליכי הליווי והעצמה איתי, או עם אחת צוות המטפלות שלי שעברו איתי הכשרה בשיטת ה-NLP, בדגש על דברים חברתיים, מערכות יחסים וזוגיות, אתם יכולים להירשם לשיחת ייעוץ ראשונית. בשיחת הייעוץ נבין בדיוק מה תוקע אתכם כרגע, מה הבעיה ואיך אנחנו נוכל לעזור לכם להתגבר על המצב, להתגבר על הבעיה באמצעות השיטה שלנו. תעשו את זה עכשיו, השיחה לא עולה כסף, השיחה היא לגמרי בחינם, המטרה היא לבדוק התאמה, להכיר ולראות איך אנחנו כמובן נוכל לעזור, ובתקווה לצאת לדרך משותפת. הלינק לשיחת ייעוץ להרשמה שלה נמצא למטה, בתיאור של הסרטון, תשאירו את הפרטים שלכם ואני אצור איתכם קשר. אני כרגיל מאוד מאוד נהניתי, תודה שצפיתם, עד הסוף שתפו חבר או חברה שזה יכול בהחלט לעזור להם, אנחנו נתראה בשבוע הבא, יאללה ביי.